הפרקליטות הגישה בתיק הזה לפני שבע שנים כתב אישום באשמת רצח ונלחמה לגזור על יונתן היילו עונש של מאסר עולם. אני פגשתי אותו בכלא רימונים בפעם הראשונה שבוע לפני שהוא רצה לחתום על עסקת טיעון 25 שנה מתוך ייאוש, כי הוא לא היה מישהו יצליח להוכיח את חפותו יותר. אני שמח שהיום, אחרי שבע שנים של מאבק שהיה מאבק רצוף סבל ואיסורים, יונתן יוצא לחיים חדשים. אני חושב שהמקרה הזה הוא תקווה להרבה אנשים שנלחמים על חפותם ועל האמת שלהם בבתי המשפט יום יום. ומעבר לזה, בנימה אישית אני יכול לומר שהיום בחצות יונתן חוגג יום הולדת 30, ואני חושב שאין מתנה יותר מרגשת מלהחזיר לו את האושר שלו, את החירות שלו. מה הייתה התגובה שלו ומה החליטה הוועדה נוכח תנאי השחרור שלו? הוועדה החליטה שיונתן יוצא היום כאדם חופשי לחיים חדשים. הוא יהיה בתנאים מגבילים, מינימליים, הוא יחזור לעבוד והוא יתחיל במסע מאוד מאוד ארוך כדי לשקם את עצמו. תודה.